אנחנו עם יובל וגנר, מייסד ויו"ר נגישות ישראל. היי יובל. אהלן. ברוך הבא. אנחנו רוצים לדבר על מצב הנגישות, גם על רקע העדכון של דירוג מעלה 24, שבעזרתכם שיפרנו את שאלת והקריטריונים בנגישות. לא מספיק, אבל עלינו צעד, נכון? שפו. לאט לאט. נחזור לזה במשך. אבל רגע, בוא קודם כל תן לנו תמונה, איך אתה רואה היום את מצב הנגישות בעסקים בישראל? ישראל היא קודם כל מאוד מתקדמת. או, אוקיי, התחלה טובה. מהפכה שקורית כבר עשרות שנים, בעצם מ-2006, כמעט 20 שנה. ומה שמעניין זה שמי שמהווה דוגמה לאיך עושים את זה נכון, זה דווקא המגזר העסקי, ובתוך המגזר העסקי, דווקא החברות הגדולות, החברות עם אחריות תאגידית. מאוד יפה, אז אתה פה ממש מתחיל במחמאה, ונותן לנו תחושה טובה, זה טוב להתחיל ככה. מחמאה שמגיעה. כן, יפה. יש פה באמת אגב עבודה רבת שנים, גם בזכותכם אגב, אני חייב להחזיר את המחמאה אליכם, עבודה מאוד שיטתית, מאז שאני הגעתי למעלה, אני זוכר את הנוכחות של נגישות ישראל כעובדת, תומכת, וגם לפעמים ככה קצת דוחפת, דוקרת את המגזר העסקי שצריך לעשות יותר, אבל מה זו נגישות? בוא רגע ניתן תמונה מסודרת. זה, נגישות זה בעצם ארבעה מרכיבים שלוקחים עסק, והופכים אותו לעסק נגיש, ובשיטה שדחפנו אותו בעבר, עוד לפני שהיה חקיקה, ושוב, המגזר העסקי הוא זה שלקח את ההובלה, קראנו למודל עסק נגיש שווה עסק מרוויח. יפה. מה זה מרוויח? זה לא רק מרוויח כלכלית, כי קהל המטרה מהווה 1.5 מיליון אנשים עם מוגבלות בישראל, כמעט כל בן אדם חמישי, לא כולל את כל בני המשפחה, זאת אומרת יש פה נישה מהותית מבחינה עסקית, אבל זה גם רווח עסקי, גם עמידה ברגולציה, גם רווח תדמיתי, וגם רווח של אחריות תאגידית. יפה. עכשיו מה זה נגישות? נגישות לוקח עסק, הוא רוצה לוודא שהוא נותן שירותים ל-100% מהאוכלוסייה, ובכלל זה אנשים עם מוגבלות, שכולם חושבים שזה, או הרבה חושבים, שזה רק נגישות פיזית, זה רק המרכיב הראשון. כן, זה הרי הדבר הראשון שאתה חושב על נגישות, פיזי, כן? וזה השני, לא נכון בעצם. נכון, המרכיב השני הוא כל השירותים שהעסק נותן, כמו מוקדים טלפונים, מידע, אירועים, וכולי. כן. שהפכו להיות חלק מאוד משמעותי הרי בצריכת השירותים בעצם בשנים האחרונות. נכון. והמרכיב הבא הוא הדיגיטלי. אוקיי, שהוא עוד יותר. אתרי אינטרנט, אפליקציות, נכון. מכשירים אוטומטיים כאלו ואחרים. כן. והמרכיב הרביעי זה שילוב עובדים עם מוגבלות. אם עושים את כל האלמנטים האלו בשיטתיות, אז הלבל הבסיסי של הנגשה הוא לעמוד ברגולציה, ויש רגולציה לכל האלמנטים האלו. כן. היום, אנחנו כבר יודעים להוסיף עוד שכבות שמעבר לרגולציה, זה מחזיר אותנו כן. למדד המחודש, שבעצם מאפשרות לארגן עסק או ארגון נגיש, שבסופו של דבר יכול גם לקבל את אות הארגון הנגיש של עמותת נגישות ישראל. של נגישות ישראל. עכשיו, הזכרת את הרגולציה, פה אנחנו שומעים לא מעט קשיים לאורך השנים של התמודדות של עסקים, דרישות הרגולציה, אתם הרבה פעמים גם עוזרים בעניין הזה, אבל גם מנחים איך להתמודד נכון, נכון? נכון. יש ארגונים שמסתכלים רק על הרגולציה ומחפשים כן. לעמוד בה, אבל אם כבר עושים את התהליך, אז שווה על הדרך, המון דברים לא עולים כסף, לא הכל שווה רגולציה שיש לה משמעות כספית. כן. בסוף צריך לזכור, רגולציה זה חובה, אבל חברות, שחברות במועדון של מעלה, מסתכלות גם מעבר, בסוף כן. רוצות את מה שאנחנו רוצים שהלקוחות שלהם כן. יהיו לקוחות שהם צרכניים בצורה שוויונית, נוחה, נגישה. נכון. ולכן צריך לעשות את מה שנכון, מה שצריך, ואנחנו עוזרים לחברות לעשות את זה. ואתה יודע, אני שמעתי לא מזמן ממנהלת נגישות באחד הארגונים הגדולים, שכבר קיים נוהל שכל שירות מוצר חדש, אחת התחנות, לאישור בדרך, הוא גם אצלה, היא גם אצלה, ודרך הדבר הזה פותרים תוך כדי, או מתייחסים לבית הנגישות, ולא מוצאים, הארגון לא מוצא את עצמו במצב, שהוא יצא עם מוצא, הוא לא נגיש, וכמובן שאז אנחנו בעלויות הרבה יותר גבוהות, ובתסכול
מאוד מאוד גבוה בעצם. ישנו כלל שאומר לעשות את הנגישות מראש, כבר בשלב הרעיון, החשיבה, התכנון, המכרז וכולי. היום שאנחנו מנגישים ארגון, 80% מהעבודה זה התהליך, ולא להגיד מה צריך לעשות. ובאמת מה הייחוד של עמותת נגישות ישראל, שהוא הגוף המוביל, דרך אגב הוא מוביל היום, והוא מייעץ גם ברמה העולמית, זה מודל, מודל הנגשה שלנו, זכה בפרסים עולמיים, הוא השיטה איך עושים את זה, ואפרופו מה שאמרת, יש לנו ממש תת מודל, זה מודל הרכש, איך באמת מבצעים תהליכי רכש, שמבדילים איזה רכש צריך להקפיד שהוא יהיה נגיש, ואז איך מקדמים אותו, לעומת איזה רכש שלא קשור לנגישות, ומבטרים עליו. באמת כל הרעיון הוא איך בשיטתיות, ביעילות, מנגישים ארגון, ואם עושים את זה נכון, אז גם חוסכים המון כסף מצד אחד, עושים את זה יותר מהר, יותר פשוט, ובעיקר מחפשים את הרווח, את התוצאה הסופית, שזה שוב ארגון שהוא נגיש, ארגון שבסוף התהליך הוא יכול לבוא לדוח מעלה ולהראות את ההישגים, הוא יכול לפרסם בסוף השנה את כל הפעילויות שהוא עשה, אבל בעיקר הוא יכול לראות גם, מדברים הרבה על האימפקט מצד אחד ועל מדידה. הוא יכול להראות נתונים שאכן זה מהלך מוצדק. אני מניח גם שבסוף, כן, לקוחות, בני המשפחה שלהם, עובדים, ירגישו את הדבר הזה. מה קורה, ככה אתה מדבר היום המון על הטכנולוגיה והנגישות, על בכלל תפיסה, מה הלאה בעצם בנגישות היום? אז כמו שישראל מובילה בהנגשת ארגונים, באופן מלא ביחס לעולם, בעצם היום יש שני מהלכים נוספים שמצטרפים, שאנחנו קוראים לזה הנגישות העתידית, והם מתחלקים לשניים. אחד, זה כל נושא שנקרא עיצוב מכליל, או מוצר מכליל, כדי שיהיה יותר מופשט לכם, נניח נייקי, עשתה נעליים שלא צריך לסרוך סרוכים, פשוט דוחף את הנעל, ואז גם בן אדם שנניח יש לו בעיה עם הידיים, הוא לא יכול לסרוך סרוכים, או מישהו, תחשבו עליכם, אולי נתפס לכם הגב, אתם לא יכולים להתכופף לסרוך הנעליים. או שפשוט קצת התבגרנו, ובאמת כבר... זה באמת משהו... זה ממש קריטי. מה שגילו בתחום הזה, זה דבר מדהים. כשאתה עושה משהו לנושא הנגישות, ומקבל קהל... הרבה יותר גדול ממה שחשבת, כי הוא מחפש איזושהי נוחות מסוימת שהוא מתקשה בפעולות. רמז, SMS. נכון, זה אחת הדוגמאות החזקות. מהוואטסאפ וה-SMS, למשמשים את כולם. הנגישו מאוד לאנשים עם מגבלות. אז התחום הזה של לעצב מוצרים או שירותים, שהם יהיו לכולם, ובכלל זה גם שימושיים לאנשים עם מוגבלות, הוא נושא שהוא בתחילתו בעולם, בישראל מראה ניצנים ומאתגרים, והתחום השני הוא בכלל טכנולוגיות עתידיות, רובוטים ותחבורה אוטונומית ורחפנים ותוכנות ובוטים, בעצם כל השיטה או כל הדרך שכולנו הולכים לחיות עוד 10-15 שנה, בבתים החכמים, ברשות החכמה, ובעסקים החכמים, שולחים להכניס אינסוף, כבר עכשיו רואים את זה בכל עסק, אנחנו רוצים לוודא שכל דבר כזה חדש, יהיה נגיש מראש. כן. והמיזם הזה שאנחנו מובילים, זה מיזם בינלאומי, נקרא Possible, שהרעיון הוא לנתח את כל התחומים העתידיים, ולייצר סטנדרט, שיהיה נגיש מראש, ופה אני קורא לכל העסקים, כל טכנולוגיה, כן. מעבר לאתרי אינטרנט ואפליקציות, שאתם מטמיעים, והלקוח שלכם אמור להשתמש בזה, או העובדים שאתם עסקים, אמור להשתמש בזה בתוך הארגון, בואו אלינו, נראה ביחד מה צריך לדרוש מהמפתחים, כדי שזה יהיה נגיש, ותקנו את זה כבר מראש נגיש. מאוד וזה, מאוד, זה חזון מאוד מלהיב, שממש בתורף, עובר ככה מה שאנחנו שומעים כתלונות על תקנות הנגישות, פתאום להזדמנות עצומה, ובסופו של דבר, כמו שאתה אומר, זה יתורגם לנוחות משתמש, ברמה אחרת ממה שאולי אנחנו רגילים אליה. כי הטכנולוגיה, הפוטנציאל, לשיפור איכות החיים, לשיפור העסקיות, זה ברור לכולם. כן. אבל אם היא לא תבוצע בצורה נכונה,
במקרה של נגישות, יכולה גם לייצר נזק. נכון. זאת אומרת, אם שיפרנו את הרמה... יכולה להדיר בעצם עוד בדיוק, יותר מאשר... בדיוק, אם שיפרנו ב-20 שנה האחרונות את הנגישות ואת איכות החיים ואת השילוב של אנשים עם מוגבלות, יכולים למצוא את עצמנו עוד 20 שנה... כן, בהידרדרים אחורה. בדיוק, לא. בכלל, אגב, שיח גדול מאוד שעדיף שלא נפתח כרגע, אבל שוב, של AI ומה, איזה אוכלוסיות יכולות להישאר מאחור מול אוכלוסיות שיקפצו קדימה. ולכן בהקשר של השיחה הזאת, כן. של מעלה, זה בדיוק המקום שאתם יכולים לדאוג שזה יקרה. נכון. אז יובל ככה לסגירה, יש לנו פה באמת חזון מאוד מלהיב, נגישות ישראל בעצם נמצאת בראש ובראשונה כארגון שמסייע לעסקים להיערך, להתמודד, לפעול נכון. הפוקוס שלנו זה עסקים גדולים שרוצים ומאמינים בנושא הזה. אנחנו one stop shop לכל השירותים ברגולציה, אבל הרבה הרבה מעבר לזה, ותתכנסו למדד מעלה חדש ותראו דוגמאות למה אפשר, ויש עוד הרבה, אבל שורה התחתונה, תעשו את זה, כי זה win, win, win. win לכם, win לעמותה שמקדמת נגישות, והווין הכי גדול זה ללקוחות שלכם, לקוחות עם מוגבלות, ולקוחות שהם קשישים, אז בואו נעזור להם להצליח. נהדר, אז זה הסגירה הנהדרת. יובל, תודה רבה לך.